הרסטטיק ובנאל פונטוורי, ליו דליו דלהי, בסדר בגרמנית זה אלס קלאר, ליו דלי טודבום. סטטיק. מה בנאל, אתה לא רואה שאני מנסה לכבוש את ג'אנר היודל? אבל יש לי שאלה לגבי הבנים של כולנו. מה? הבנים של כולנו, גלעד שליט, אלאור עזריה ויאיר נתניהו. בנאל, אתה יודע שזה רק ביטוי והם לא באמת... אני לא מבין איך לבנים של כולנו יש שמות משפחה שונים. אבל בנאל, זה לא באמת, זה רק... מה, כולנו התגרשנו פעמיים והבאנו ילד עם הגרושות של כולנו והנוכחית של כולנו? זה לא... זה בטח נורא מביך בארוחות שישי של כולנו. הם לא... כשכולנו מפוצצים מהאבטיח שחתכנו לנו ולבנים של כולנו, ואנחנו צופים יחד בערוץ קשת, הטלוויזיה של כולנו. בנאל, הם לא באמת הילדים של כולנו. קאץ' פרייז כללי, חיובי ובנאלי, ליו דליו דלהי, בשמש נעים ובצל קצת קר לי, ליו דלהי תדבום. אתה רוצה להגיד לי שהאישה של כולנו בגדה בכולנו עם גבר אחר? בנאל. גלעד שליט, אלאור עזריה ויאיר נתניהו, הם לא באמת הילדים של כולנו. פשוט מדברים עליהם ככה, כי כולנו חשים הזדהות ואהבה הורית כלפיהם בגלל שהם נחטפו, סלש הרגו, סלש ממש דושים. הבנתי. יופי. להיטים לפי הספר זה הכל מדע. ליו דלי, יו דלי. אנחנו רובוטים של קני שיוצרו במעבדה. ליו דלי, טו דבום. אתה לא אוהב את כולנו. מה? אתה מתכחש לילדים של כולנו. כאילו כל מה שכולנו עברנו ביחד בכלל לא חשוב לך. יש לך ציבור אחר, נכון? בנאל, איך אתה יכול להיות כזה דפוק? ההורים שלך אחים? מה פתאום? האחים שלי אחים. ההורים שלי הורים. אני יודע, כי זה כתוב. כתוב לי על היד. אני בחיים לא אסיים את היודל הזה ככה, בנאל. ואז בשביל מה הצטלמנו בערים עם צחי נוי? צילמנו את זה? חשבתי שזה סתם פיקניק. איך זה שאני כל כך עצבני עליך, כל כך מאוכזב ממך, ועדיין כל כך אוהב אותך? כי אני הבן אל של כולנו. קלק, לק, לק, לק. Erstatik, erstatik und von Elfen, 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 Elfen